בואו נראה, בואו נראה, בואו נראה. מי יש? התחלת. בוא נראה, בוא נראה, בוא נראה. מה אתה מכין? פחדניות. יש איתנו מישהו? כן! יש מישהו? בוא נראה, בוא נראה. כן, יש שני צופים, אני רואה. יאללה, בואו נתחיל. כן. אז מה אנחנו רוצים להכין? למה יש פה כדור? יופי, בואו נשטוף ידיים. איך נשטוף ידיים? יופי, אז בואו נשטוף ידיים. לך נשטוף שם ידיים ובואו נתחיל. היי לכולם, אז אנחנו בחופשת קורונה, סגורים בבית, וצריך להעסיק את הילדים, שמאוד מאוד מאוד פעילים, כי הולך ונהיה יותר ויותר קשה. אראל ואיתן? יאללה, תעלו. ואנחנו רוצים ללמד אתכם להכין פחזניות. אופיר, אם יש מישהו שכותב דברים, תגיד לנו, בסדר? אז ניסיתי כמה שיותר לאלתר מדברים שיש בבית, כדי שאתם תוכלו לראות בעצם מידות. אז כוס חד פעמית, אנחנו שמים בה חצי כוס מים, ורל, אתה יכול לשפוך פנימה חלב. אתה עם הביצים תכף, אתה זוכר? חלב, ואנחנו שמים פנימה, נכון? 125 גרם חמאה, על החמאה יש, אתם רואים, כל מיני סימונים, לפי זה אפשר לראות בדיוק כמה צריך, ואנחנו צריכים שתי כפות של סוכר, אז הנה סוכר הראה לי, אתה יכול לשים פנימה, לא כפית, אלא כף. טנטן, זהירות, שתי כפות של סוכר, לא שמנות מדי. אז הנה, גם אתה תשים עוד טיפה, כל הכבוד, ואתה תשים מלח. בסדר? אני מביא מלח. ותספרו בינתיים מה אנחנו עושים בבית כל היום. עושים כיף. כיף לכם? ומבשלים ביחד. אנחנו שמים מלח. וחצי כפית מלח, ואנחנו מעבירים את הכל לאש. נתן את הטלפון בינתיים. אנחנו ממיסים את החמאה ואת החלב. מי זה היה בטלפון? מיטל. אז לא רואים אותנו טוב יכול להיות? לא יודע. אוקיי, טוב. שיתנו לנו סימן, רואים אותנו? אתם רואים? אני בינתיים מרתיחה את החלב והמים והחמאה. למה חלב ומים? כי אנחנו רוצים להקליל את הבצק, לתת לו צבע שחום, שאת זה אנחנו מקבלים מהחלב, שיש בו גם סוכרים. וביחד עם המים, רואים אותך, טנטן, לא לדאוג, אתה רוצה לעשות שלום? למי רצית למסור דש? ליואב, חבר שלך. אז בינתיים, בזמן שזה, לך לאבא שאבא ישטוף לך ידיים, אתה תשטוף. בינתיים, כשזה פה מצטמצם, לך תחליף חולצה, זה רעיון מעולה. אנחנו מכינים כוס קמח. פה יש בערך 180, אנחנו צריכים עוד כף אחת מעל זה. רלי, תרד שנייה למטה. כל הכבוד. ואנחנו נכין בינתיים 4 ביצים. אתם צריכים לזכור, כשאנחנו עובדים עם ילדים, אתה שובר, צריך להיזהר ולשמור על שטח נקי. מיד אחרי ששוטפים, ששוברים את הביצים, צריך לשטוף טוב טוב ידיים, נכון הרלי? כן, יאללה, לשבור. כל הכבוד. מהשבר, כל הכבוד, ולזרוק לתוך הכוס. עוד אחת. מכה חזקה, מכה חזקה, ומהשבר. אתה רואה, אתה פותח איפה שיש את השבר. בסדר? ביקשו טיפים שלא ייפלו הפחזניות באפייה. אנחנו נדבר גם על זה. בעצם, מה שהכי חשוב בפחזניות זה לא לפתוח את הדלת של התנור. ברגע שיש לנו מסה טובה, שתכף אני אראה לכם את המסה, אתם לא פותחים את הדלת של התנור בכלל.
הפחזניות, הנה יש לי כבר פחזניות שאני מקררת אותן. צבע שלהן הוא מאוד מאוד שחום. זה לא שרוף. זה הצבע שצריך להיות לפחזניה. אתה שופך את הביצים לתוך המיקסר, אתה זוכר? אז זה הוגן, כי קודם אתה עשית, ועכשיו החלפנו תפקידים. עכשיו אתה שופך את הקמח, בוא תתקרב לכאן. שרון למברגר מבקש לדעת איך עושים קלה מאיסטנבול בבית. אופה, ברגע שזה רתח, אנחנו מוסיפים את הקמח. טוב, איציק, זה לא כזה עובד. אתה רואה? אתם רואים? שפכנו את הקמח לתוך הנוזל. לפעמים הילדים, בגלל שהם עשו את המתכון קודם, עכשיו קצת יותר קשה להם. כי עשינו הכנות ללייב. אבל זה חלק מהרעיון בקורונה, להיות בבית, להכיל את כולם, ולדאוג שהכל יעבוד. אני מניחה את האש, וכמו שאתם רואים, אנחנו נותנים לזה להפוך לגוש אחד. ככל שאני מערבב, לאט, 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 זה יהיה גוש אחד. אנחנו בודקים שאין פה שאריות של קמח, אתם רואים? נורא נורא חשוב לשים לב שאין קמח בפנים. ואנחנו מייבשים את הבצק טוב טוב טוב. ככל שנייבש יותר את הבצק, כך כמות הנוזלים שייכנסו אליו, שזה בעצם הביצים, תהיה יותר גדולה. זהו, את כל המסה הזו אנחנו לוקחים ו... אופה, הראה לי, זה היה נורא מסוכן. אופירי, אתה יכול להתקרב לכאן. ופשוט... רואים כשזה חם, אם אנחנו עובדים בכמויות גדולות אפשר פשוט להכניס למקרר ולתת לזה להתקרר. בשלב הזה כשאנחנו רוצים שהפעולה תהיה מהירה, אני פשוט מדליקה את המיקסר עם וב גיטרה ועל מהירות גבוהה, נותנים לזה לעבוד עד שזה מתקרר. בואו נמשיך, תפקיע לי בוא לשם. יופי. אנחנו בעצם מחכים עם הביצים כשאנחנו ניגע בקערה. בטח, תגיד שלום לירן. ברגע שהקערה בעצם תהיה קרה למגע, אנחנו נוגעים עם היד, אנחנו נכניס את הביצים. זהו, אנחנו בחרנו, באיזה מילוי בחרנו לפחזניות? שוקולד לבן. את המתכון שאני אתן לכם עכשיו, אתם יכולים לעשות עם שוקולד לבן, שוקולד חלב. יש כל מיני שוקולדים היום בכל מיני טעמים. אז בעצם אנחנו לוקחים שוקולד לבן, שימו לב כשהם אוכלים, אז זה טיפה יורד מהכמות, ובעצם שמים פי 2 שמנת מתוקה. כאן יש לי 250 גרם שמנת מתוקה, אז אנחנו, שוקולד לבן, אז אנחנו ניקח שני שמנת מתוקה ו-250 מסקרפונה שנקציף אחר כך. אנחנו לוקחים, שופכים פנימה, תשפוך פנימה. כן. אמא, אחרי זה הכל. הכל הכל. עכשיו אתה. אני שופך את זה. אתה שופך. לבד. לבד, לבד. הנה, אני אניח את זה באמצע. בסדר. רגע, רגע, רגע. לא, הלך לשטוף את היד, הראה לי. מצחיק אותך? כן? זהו, את הפעולה הזו אפשר לחמם בעצם בסיר, ובגלל ככה שהם מאוד מאוד פעילים עכשיו, אז אנחנו נכניס את זה למיקרו, בערך לדקה, נערבב, ולעוד דקה נוספת. לוקחים, כמובן שמערבבים את זה לפני כן. זה אופיר, אתה יכול להראות מה קורה פה במיקסר? פתיתים. תסתכלו, זה כרגע נראה כמו פתיתים. אני נוגעת בקערה, זה כבר קר. ואנחנו לאט לאט. טנטן, אתה רצית לשפוך את הביצים? כן. יאללה, בוא. תביאי את הכיסא, טנטן. תביאו לו את הכיסא. ואתה צריך להתקרב יותר.
ביחד עם יואב, ואנחנו מתחילים לאט לאט. אתה זוכר מה אמרנו? אסור לעשות פשלוליות, אנחנו לאט לאט מוסיפים את הביצים. לאט לאט. שאלות? אתם רואים? אני מגבירה טיפה את המהירות. ולאט לאט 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 אנחנו מארבע. ואחרון. הילדים בדרך להצטרף לעסק הישראלי. לא בטוחה בכלל שאם הילדים היו מצטרפים לעסק, היו יוצאים לנו הדברים שיוצאים לנו עכשיו. כמה ביצים זה? זו משימה לא פשוטה. 4 ביצים, אני בסוף אפרסם לכם מתכון, מתכון שלם. זהו, אנחנו בעצם מוציאים את השוקולד. בואו תראו, הנה נביא עוד כך, רגע. אנחנו מערבבים קצת, רגע, ומחזירים, אתה זוכר? לא. רגע, מחזירים למיקרו. גן. זהו, בעצם המסה כאן מוכנה. ואנחנו מכניסים, זה אופיר, אתה יכול לחזור לשם. שואלים מה מכינים. פחזניות. יואב, מכינים פחזניות. רק יואב רואה אותך? סליחה שנייה, טנטה, טנטן, אתה רוצה למסור עוד דש ליואב? כן. למה לא רוצה לשלוח לי כל החברים שלי? אז יא, זה על גלן. תמסרו דש לחברים שלכם. שלום יואב. שלום יואב. שלום אבן. שלום יואב. שלום יואב. שלום יואב. שלום גלן. שלום ינאי. ושלום מיכאל. שלום איתמר. שלום יואב. ושלום גלן. אין לנו בעצם כרגע את כל הצנטרים והדברים, כי באמת שאנחנו לא אופים בבית, אנחנו מביאים תמיד הכל מוכן מהקפה. אבל שקית זילוף כן יש פה. טנטה לא לגעת בזה כבר. ואני רוצה ללמד אתכם שיטה. קודם כל, אנחנו חייבים להדביק את נייר האפייה לתבנית, כדי שהיא לא תזוז. סליחה שנייה. יופי. ועכשיו, טריק שבאמת יוצא לכל אחד. אנחנו מזלפים את הפחזניות, אבל נניח והזילוף לא יצא טוב כי הילדים עושים אותו, או משהו כזה, אז אנחנו לוקחים מים. ושופכים. לא. וביחד עם האצבע פשוט מסדרים. אתם רואים? אנחנו מסדרים כדי... אופיר יותר רחוק מלא? אתם רואים? ואנחנו ביחד עם הילדים... רגע, אני אגדיל את החור. אמא, אני לא עשיתי את זה טוב. אמא, אני רוצה להרבה בטוח. בבקשה, הילד יודע. מה? ואנחנו שמים מים. מה שנורא נורא נורא חשוב, גם יש
יש קצת גושים כי הילדים פה קצת שיחקו. אפשר עם כף. במקום. אתם רואים? אני לוקחת כף ופשוט... מורידה. מורידה ומסדרת קצת עם המים. ונכניס את זה לתא. נו. נו. אז כמובן שהחינון הוא מראש, נכון? בואו נשים את זה בצד. אמא, למה אתם צריכים עוד חינון? גם את זה בואו נשים בבקשה בצד. קודם הכנו ביחד את הפחדניות, הם היו קצת פחות פעילים. אתה יכול לאכול. אמא, אני יכול? נורא נורא חשוב. 45 דקות, שנייה. שנייה, איתן. עכשיו אתה צריך להסתכל לטלוויזיה, לטלפון שלי, ורגע לתת לאמא לדבר. אוקיי. מכניסים לתנור חום עליון, חום תחתון, יש כאלה שעושים את זה בטורבו, יש כאלה שבאפייה רגילה, זה לא כזה משנה לי. מה שחשוב, אין לי ריכוז C בבית כשהילדים נמצאים, ולכן השיטה שלי לאפייה, אני חושבת שהיא הכי טובה. טנטן, אמרנו? שנית. 165, 170 מעלות, לא נורא, גם אתה תכף תוכל. 165-170 מעלות לתנור, ויש לי כמה זמן לתנור, אתם יכולים לראות אותו. כמה זמן ועם טורבו או בלי? אז אמרתי, אפשר עם טורבו, אפשר בלי טורבו, זה לא כזה משנה. מה שנוח לכם, טורבו מייבש, פה במצב הזה אין לי בעיה שתייבשו את הפחזניות, הראה לי. שנייה. טיפ מאוד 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 חשוב, כשזילפנו את הפחזניות, בסדר, אז הנה, תכף אנחנו נכין עוד. נורא חשוב, כשמזלפים את הפחזניות, לפעמים עושים כמות נורא נורא גדולה, ולא רוצים שכולם יאכלו מתוק בכמויות גדולות, ואנחנו יודעים שגם למחר אנחנו רוצים פחזניות. אז אפשר לקחת את המגש כמו שהוא, להקפיא אותו, לשחרר ברגע שהפחזניות קפויות לפני האפייה, לשחרר אותם מהאפייה, להכניס לקופסה, וככה בעצם שומרים את הפחזניות לאורך זמן. זה טוב לשבועיים, לא יותר משבועיים. ככה כל פעם שרוצים לאפות, מוציאים את הפחזניות ומניחים אותן בעצם על מגש. להכין איתם קרם פטיסייר זה לא משהו שעמד על הפרק הבוקר, אז אנחנו באמת עושים משהו שהוא מאוד פשוט. לוקחים שוקולד לבן, כמו שאמרתי, זוזו סליחה שנייה, טנטן סליחה שנייה, אתה צריך לרדת כדי שאני אוכל להוציא כף. עוד, רד. לא, טני, זה מסוכן מאוד, תרד בבקשה. שאלו אם לחמם אותו מראש, אבל... כן, לחמם תנור מראש. כל פעולה שאנחנו עושים, כל אפייה, אנחנו מחממים תנור מראש, ואז מכניסים את הפחזניות. 40 דקות, 45 דקות, לא להתפתות ולפתוח את התנור. 170 מעלות. זה מה שיוצא בסוף, תראו את הצבע, תראו כמה שהוא כהה. כל הרעיון בעשייה של פחזניות זה אפקט הפיתה. אנחנו רוצים שהפחזנית מבפנים תהיה בעצם חלולה, כדי שנוכל למלא אותה בדברים. אם יש לכם תנור שלא מפסיק לעבוד ברגע שפותחים אותו, אז הייתי גם מפעילה אותו עוד 5 דקות נוספות, ופותחת את דלת התנור. במקרה שלי, ברגע שאני פותחת את התנור, הוא מפסיק לעבוד, אז צריך לקחת את זה בחשבון. שימו לב, המסתי את השמנת ביחד עם השוקולד הלבן. אם יש לכם וניל, זה הזמן להוסיף וניל. ולערבב את הכל טוב טוב טוב. את כל זה אנחנו מכניסים למקרר ל-12 שעות. אנחנו לא מתפתים, לא מוציאים את זה לפני. שוקולד לבן, שוקולד חום, איזה שוקולד שאתם רוצים, אתם יכולים גם שוקולד מרים. והכי כיף זה לעשות קצת מזה, אז נגיד שלום לידו. שלום לידו. קצת וקצת. בקונדיטוריה הייתי יודעת לכם עכשיו לעשות שכבות של פייטה. איתן, אבל אתה מפריע לי לדבר. נכון? אנשים רוצים ללמוד ואתה לא נותן להם ללמוד.
בקונדיטוריה הייתי באמת עושה שלושה מרקמים, מלא מרקמים, מלא צבעים, אבל אנחנו לא נעשה. זה נכנס לקירור, אנחנו עוטפים בניילון נצמד, והחילונו גם את זה מראש. רגע. אוי, בסדר, תשאיר את זה. אני שלח את זה. מוציאים את הגנש בעצם מהמקרר, אני מוסיפה לו עוד 250 גרם של מסקרפונה. זה לא קידום ממומן ואין פה זה, אני מאוד אוהבת את המסקרפונה של גד, היא כיפית מאוד מאוד לעבודה. יש לה מרקם מצוין, תסתכלו. נורא קל להקציף אותה, אז אני ממש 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 ממליצה. בסדר? אנחנו עוברים לוו גיטרה. למה אני מקציפה עם וו גיטרה את הגנש? כשאנחנו מכינים גנש, זה שמנת ושוקולד, שקל מאוד. לא, אבל אתם לא נותנים לאנשים ללמוד, איך הם ידעו? איך הם יכינו בבית ויצלמו וישלחו לך איתני? אולי החברים שלך מהגן עכשיו צופים בך? נכון. אז אנחנו מלמדים? כן. למה וו גיטרה ולא מקצף? כשאנחנו מקציפים, בעזרת בלון, אנחנו מכניסים המון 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 אוויר, והרבה פעמים קורה שאנשים אומרים לי, זה נשבר לי בשניות. ואנחנו לא רוצים לקבל מרקם שהוא קצפתי, אלא אנחנו רוצים לקבל מרקם שהוא יותר ארוך כמו גלידה. אז אנחנו לוקחים וו גיטרה. אני אחת השלושה. מכניסים פנימה. ומקציפים, אופירה, אתה יכול לבוא להראות מה קורה. זה בעצם המרקם שאני רוצה להגיע אליו, אתם רואים? קצת כמו קצפת, אין פה אינסטנט פודינג, אין בו כלום, ויש בו טעם של שוקולד. זהו, אתה רוצה לאכול? היא מלא. בואו, עכשיו אתה תראה את אבא. למה? תראי, תתקפי. אמא, עשיתי את זה, תתקפי. לא התכוונתי. לא התכוונתי בכלל. טוב. זה טעים. את זה אנחנו נשתוק. אז בואו, תספרו לחברים שלכם מה עוד אתם עושים חוץ מלאפות ולבשל. כן. איזה כן? קונים משחקים! איזה משחקים אתם קונים? וב גיטרה! וב גיטרה, הבנתי. טוב, אז החבאתי פה שוקולד וכנראה שמישהו מצא אותו. אני מצאתי, אני אכלתי. אני עוד אכל אחד! לא, לא התכוונתי לזה. איזה? טוב. אז... אבא אכל! בדרך כלל אנחנו לא עד כדי כך משתוללים, אבל היום בגלל שצריך להעסיק אותם ואי אפשר אפייה מורכבת, אז אנחנו יכולים או באמת לעשות חור ולמלא את הפחזניות ובזה נגמר הסיפור. איפה? כמה עשית אותו? וואו. לא מצאתי, אני אוהבת לי. טוב, אז אפשר באמת שני סוגים של מילוי. אפשר היה להקציף אפילו עוד טיפה את הקרם, אפשר פחות, זה קרם שהוא מאוד כיפי לעבודה. וכשמקציפים עם וב גיטרה, אז באמת יש זמן לראות לאיזה מרקם רוצים להגיע. אז כמו שאמרתי קודם, יש שתי אופציות. אחת היא לעשות חור. אמא, אני רוצה לאכול את השוקולד. תכף אנחנו נאכל את השוקולד. ולמלא את הפחזניות. אתם רואים, ברגע שזה יוצא החוצה, אנחנו יודעים שהפחזנית מלאה. עוד אופציה שאפשר לשחק עם הילדים. רגע, הראלי. רגע. פתחנו את הפחזנית, אתם רואים שהיא חלולה? תביא לי את השוקולד. אפשר לקחת ולעשות כל מיני שילובים. אז אתה תכף תכף לקחת חטיף, שואבים, לחתוך אותו לקוביות, להכניס פנימה כדי שתהיה הפתעה,
נכון, טנטן? כן. אז לא לאכול את זה סתם, כי אנחנו עושים הפתעה. הנה, אני אחתוך. בסדר, ו... אנחנו נעשה חור טיפה יותר גדול. ועכשיו, אתם רואים, אנחנו, אופה. סוג של קרמבו. יואו. לא צריך לפזר אבקת סוכר מלמעלה. כי זה מספיק מתוק. יאללה, אתם רוצים להמשיך? לך לקנח את הלאי ושטוף ידיים. אתה תכניס פנימה. יופי. כל הכבוד. ונזלף כמו קרמבו. אמא, נטעם קרמבו. תכף אנחנו נטעם. נטעם יבין. ושרביס גדול. גם אני. כמובן שזה צריך להיכנס לקירוב. אומרים שיש בעיה אם רואים, אז לא שומעים, ואם שומעים, לא רואים. אז תתרחק טיפה. זהו, זו הפחזנית הקטנה. היא צריכה קירוב, ואז הקרם מתייצב, וזה יהיה הרבה יותר כיפי. ותראו את הילדים, הם כבר אוכלים, אז בתיאבון, והיה כיף. פעם הבאה נעשה את זה לבד. ביי.